אנחנו ראינו את ראש הממשלה שבוע שעבר נואם בקונגרס. ראש ממשלה שבעצם היו שם משפחות חטופים שבכל דקה אמרו, הנה זה קורה, אמרו לנו, ישבו איתנו, יצאנו מאוד מאוד אופטימיים. ובסוף, עם כל זה, המשפחות המתינות עדיין ליקיריהם, והיום אנחנו מראיינים משפחות שאומרים, אנחנו לא יודעים איפה אנחנו בכלל נמצאים. נראה, העובדה שאנחנו נמצאים כבר כמעט 10 חודשים מאז השבעה באוקטובר, ועדיין יש חטופים במנהרות חמאס, זאת שערוריה וכישלון של הממשלה, בנוסף לכישלון של מה שקרה בשבעה באוקטובר. סוף הממשלה אחראית לאזרחי ישראל, מדובר על אזרחים, רוב החטופים האלה זה אזרחים שנחטפו מהבית שלהם. דבר הזה הוא ברור. עכשיו פה אני חייב לומר בהקשר הזה, גם ממני כאיש פוליטי, אני חושב שהדיון על עסקת חטופים כזאת או אחרת באולפנים, הוא מה שגורם יותר נזק דווקא לעסקה הזו. למה בעצם? כי אני חושב שזה בסך הכל מייצר עוד איזשהו ויכוח, כאילו יש איזשהו ויכוח בתוך מדינת ישראל באשר להחזרת החטופים, אני מדבר אל מול הצד אין השני. אין ויכוח. יש, סליחה רגע, סליחה. יש דרגים מקצועיים, ראש הממשלה צריך לתת להם גיבוי, אני, אתם אולי מכירים יותר טוב ממני, אני לא מכיר את כל הפרטים שמונחים ואת כל מה שרואים ניצן אלון וצוות שלו, אני סומך על הצוות המקצועי של משרד הביטחון, מניצן אלון, ועד למטה צריך להבין שמתחתיו עוסקים מאות אנשים באירוע הזה. אני מצפה מראש הממשלה לתת גיבוי לדרגים המקצועיים האלה, שהוא מינה אותם ושהוא דחף אותם. לצערי, אני לא רואה שזה קורה. אתה יודע מה, אני אשאל אותך ככה, ואז אני אפנה עכשיו את הכדור לכיוון האופוזיציה. בסוף, מסתכלים על האופוזיציה ואומרים, אוקיי, מה אתם כבר עושים? אז בוא נודע על האמת. למה לצורך העניין בשבעה באוקטובר, או אחרי השבעה באוקטובר, או כשאנחנו רואים בעצם, תזרקת פה, שהמדינה מתנהלת על פיו של איתמר בן גביר, למה בעצם אביגדור, למה בעצם יאיר לפיד, עוד גורם כזה או אחר, לא באים ואומרים לנתניהו, אנחנו יודעים שאנחנו יריבים, אנחנו יודעים שלא רצינו לשבת איתך, אנחנו יודעים, אבל כרגע, מה שנדרשו זה שתוציא את איתמר בן גביר וסמוטריץ' מהממשלה, ואנחנו ניכנס וניתן את הגביר וניכנס איתך. אני חייב לומר, א', אמרו לו את זה. בני גנץ נכנס לממשלה, אני חייב לומר, נתן די רשת ביטחון לממשלה הזאת, כולל זה שהוא מנע את הפלטה לפני הפגרה, כי הוא יצא ממש חודש לפני תום הפגרה, מה שלא השאיר מספיק זמן לעבוד. מהצד השני, אביגדור ליברמן במשך חודשים ארוכים אמר, אני לא מבקש לא תיקים, לא תקציבים קואליציוניים, לא שום דבר, מקום בקבינט המלחמה, ואנחנו עוד 6 אצבעות לטובת הקואליציה, כדי לנהל את המלחמה כמו שצריך לנהל את המלחמה. נתניהו מסיבותיו לא רצה לא אותנו וכנראה גם לא אחרים. הממשלה הזאת הוכיחה שהיא לא מסוגלת לנהל את האירוע. את יודעת, כי הוא חושב שאתם רוצים לא להפיל אותו. עזבי, תשמעי, דיברה פה אמי על הסיפור הזה של הוויקיפדיה באנגלית. הרי זה מחדל הסברה חד משמעי של הממשלה הזאת בכל הפרמטרים, כולל מה שאומרת אותה כתבת בסקיי ניוז או בכל מקום אחר. איך יכול להיות שאנחנו מדינת ההייטק שיודעת לכוון טיל לבית של מחבל במדינה אחרת, לא מסוגלת להושיב צוותים על הוויקיפדיה, להושיב צוותים על הרשתות השונות, כדי להילחם בתודעה. עכשיו, תבינו עד כמה זה חמור. הסטודנטים של היום, החבר'ה הצעירים של היום, מקור המידע שלהם כבר היום הוא בכלל בצ'אט ג'י-פי-טי. מאיפה הוא לוקח את המידע? הוא לוקח את המידע משם. אלה התשובות שהם יקבלו, ומבחינתם זאת האמת. יש כאן קרב על האמת שגם אותו הממשלה. והם משפיעים על סגנית נשיא ארצות הברית שרוצה את הקולות שלהם. נכון, עכשיו, גם את הקרב הזה הממשלה הזו לא מנהלת. והאבסורד הוא שהכנסת יוצאת לפגרה עכשיו ל3 חודשים. למה? כדי שחס וחלילה זה יהיה מעניין, אי אפשר זה יהיה להצביע. לא יודעת אם אפשר לעשות את זה אפילו אצלנו למעלה בקונטרול, יהיה מעניין שמישהו ייכנס לצ'אט GPT ויבקש לברר מי זה ישמעיל הנייה ונראה מה יצא משם. מנהיג פרוגמטי. זה באמת מעניין. זה מה שיצא. מאיפה ייקח את הנתונים? הוא לוקח את הנתונים מתוך מה שמופיע ברשת. ואנחנו כמדינה לא נמצאים שם. אז אני רוצה, ואיפה אתם באופוזיציה? שוב, אנחנו אני רואה שהם, אביגדור, הרי בוא, נודע, אביגדור לא סתם מוציא תמונה עם נפתלי בנט, בנימין נתניהו יושב ורואה את זה ואומר, אוקיי, גם אם הם היו עכשיו איתי, הם היו מנסים להפיל אותי, אז מה? אנחנו רוצים להחליף את הממשלה הזו, כי הממשלה הזו כשלה בשבעה באוקטובר, ויותר מכך, היא כשלה מאז השבעה באוקטובר. מדינת ישראל הגיעה, באמת, אני חושב, לתחתית
המדרגה מבחינת המצב הגיאו-אסטרטגי שלה. אנחנו באמת בקטסטרופה. עכשיו, כדי להחליף את הממשלה הזאת, צריך לעבוד ולעבוד בכנסת, ואנחנו עושים את זה. ואגב, אפילו בחודשים האחרונים הצלחנו למנוע לא מעט חקיקה מהממשלה. אני אומר לך, שמכנסת לא הייתה יוצאת לפגרה, כנראה שבתוך חודש היינו יוצאים לפגרת בחירות. ונתניהו יודע את זה, ולכן גם הוא יודע שהוא לא הולך להעביר תקציב בחודש נובמבר, ולכן הוא גם מכין את עצמו כבר למערכת הבחירות הבאה שתהיה שם. אבל בהיבט הזה, יציאת הכנסת לפגרה עכשיו, כשכל מדינת ישראל בחירום, והכנסת יוצאת לפגרה כאילו בימי שגרה, זה משהו שבעיניי לא מתקבל על הדעת. פניתי גם ליושב ראש הכנסת, גם ליושב ראש ועדת הכנסת. הרצון הפוליטי הוא ברור, אבל חבר'ה, מעבר לפוליטיקה, הכנסת יש לה עוד תפקידים, היא צריכה לפקח על הממשלה, היא צריכה לעשות ביקורת על הממשלה, לא יכול להיות שקושרים את הידיים של מנהלי הוועדות בכינוסי ועדות היום. כן, אנחנו רק נגיד ששאלנו, צ'אט GPT, מי זה איסמעיל הנייה? איסמעיל הנייה הוא פוליטיקאי פלסטיני בכיר, הוא מנהיג בתנועת חמאס, הוא נולד ב-1963 והיה ראש ממשלת הרשות הפלסטינית בין השנים 2007-2014, לאחר שחמאס ניצחה בבחירות הפרלמנטריות ב-2006. זאת הדוגמה, זאת הדוגמה. חמאס הוא ארגון, אגב, שימו לב, חמאס הוא ארגון איסלאמי פלסטיני אשר שולט ברצועת עזה, הוא מתנגד לקיומה של מדינת ישראל, כן, ואני הנחשב לאחד המנהיגים המרכזיים הבכירים שלך, זה שהוא תפקיד חשוב בעיצוב מדיניות הארגון ובהתנהלותה של ישראל. זה מקור המידע, ויש דרך להשפיע עליו באמצעות השליטה במקומות האחרים באינטרנט, שמשם הוא אוסף את המידע. ופה מדינת ישראל פשוט ויתרה לחלוטין על האירוע הזה. עכשיו, הוועדה הרלוונטית בכנסת לא יכולה להתכנס, כי יש פגרה. הפגרה הזאת, הוועדות מתכנסות, צריך להגיד. אני כינסתי את הוועדה שלי גם אתמול וגם שלשום. היום הייתי במג'דל שמס, בביקור יחד עם חבר הכנסת חמד עמאר, אצל הילדים שנפצעו, לא במג'דל שמס, סליחה, בבית החולים זיו בצפת. אבל הכנסת צריכה להיות באופן חופשי, להזמין שרים, להגיש להם שאילתות. אני לא יכול להזמין את, אין כבר שרת הסברה, אבל את שר החוץ, מחר לכנסת, לשעת שאלות, כדי לשאול אותו, מה אתה עושה בעניין? התפטרה, רגע. מי שכן מכיר, דרך אגב, והגיע הזמן להקים כנסת צללים בזמן הפגרה. כן.